אם כואבות לי השיניים, אני הולך לרופא שיניים. אני לא נותן לשכן שלי למשוך לי עם חוט, נכון? ככה גם בתביעות ביטוח וביטוח לאומי. צריכים להבין שתביעה של ביטוח לאומי היא הליך משפטי נקודה. מעבר לטענות רפואיות, אנחנו גם טוענים טענות משפטיות. עכשיו, בן אדם רגיל שלא מכיר את החומר, הוא לא מעלה כאלה טענות. איבוד שכר, אובדן כושר, איך זה משפיע, מה זה עושה, על איזה תקנה בכלל אנחנו מדברים, מה בכלל מגיע לי. אלה דברים שרק אנשי מקצוע מכירים. אז כמו שאני לא נותן לשכן שלי למשוך לי את השן עם חוט, כך גם אני מגיע לעורך דין שמומחה בתחום נזקי הגוף, כדי שיעזור לי וייצג אותי בצורה נאמנה בתביעה. תשאירו פרטים, אנחנו נעזור לכם.